כמה שאני אוהב להיות רופא של מחירות, זה פשוט תענוג. אז האמת, פנה אליי כרופא מומחה, אחד מלקוחות העבר אומר לי, אלה תשמע, יש לי בעיה. אני מצליח לסגור פי 10 מאיש המחירות שיש לי, הוא עובד משרה מלאה ואני רק שעתיים ביום ואני לא מצליח למצוא למה. הוא אומר, אני מתוסכל בצורה בלתי רגילה, אני מרגיש כאילו אף אחד לא יכול להחליף אותי. והתחלנו לסקור את כל הפעולות שהוא עושה, אל תדאגו, זה לא היה שיחה כזו ארוכה, אני חושב שהכל ביחד היה אולי 10 דקות, ועברתי, שאלתי אותו, את זה אתה עושה? כן, את זה אתה עושה? כן, את זה אתה עושה? כן. ואני אצמצם לכם את זה, כי היה נשמע שהוא כאילו עושה הכל, הוא מקשיב לשיחות, ושניהם משתמשים באותם כלים, והם עושים פולה, וכל מה שלימדנו אותם. עד שנתתי לו דוגמה מאוד פשוטה, אמרתי לו, אתה יודע, יש דברים שלך הם מובן מאליו שאתה עושה אותם, והצד השני לא עושה אותם, וזה ההבדל. ואני אסביר לך את זה בצורה הפשוטה ביותר. נגיד שאמא רוצה ללמד את הבת שלה איך לעשות, נגיד, קובה פטטה. קובה פטטה זה של העיראקים, אחת הקובות האהובות עליי. זה פירה ממולא באורז עם, בבשר עם צנוברים, מעדן. ונגיד, ואישה רוצה ללמוד מאמא שלה איך עושים את זה, וזה איכשהו אף פעם לא יוצא אותו טעם כמו של האמא, כי יש פעולה מסוימת שהאמא עושה באופן אינטואיטיבי, והיא לא מסבירה שזה אחת הפעולות שעושים בזמן הכנת הקובה. אמרתי לו, רק אם מישהו מהצד באמת יסתכל ויבין, הוא יוכל להגיד לך מה אתה עושה לו בסדר. אמר לי, תשמע אלעד, אני מוכן, אין שום בעיה, כבר סיכמנו על שירות, על מחיר, על הכל, אבל אמרתי לו, תן לי לשאול אותך עוד כמה שאלות, לראות אם אתה באמת צריך את השירות שלי, ולא תאמינו מה גילינו, וזה יכול להיות גם אצלכם. תקשיבו, ההבדל הגדול ביותר זה באחד המשפטים שתפסתי אותו, הוא אומר, תקשיב, אני נותן לאנשים הרבה יותר ביטחון. אמרתי לו, למה אתה נותן להם הרבה יותר ביטחון? אז הוא אומר, כי אני הרבה יותר מקצועי ממנו, תשמע, אני המון זמן בתחום, ויש לי הרבה יותר ידע, וכשהם מדברים איתי, אז אני מסביר להם פשוט הרבה יותר לעומק. אמרתי לו, הנה זה, זה ההבדל. אמרתי לו, מתי פעם אחרונה השקעת בללמד אותו את המקצוע שלך במקום ללמד אותו מחירות? וואלה, לא חשבתי על זה אף פעם, אני כל הזמן רק מלמד אותו איך למכור. אז חברים, מחירה טובה זה כשיש אמון בצד השני, והביטחון הוא בזה שאתה באמת יכול לספק לי את הפתרון. עכשיו, כל מה שהוא היה עושה זה להכשיר את איש המחירות שלו באיך למכור, במקום באיך להיות מקצועי יותר, כדי לנסוך את הביטחון בצד השני. אמרתי לו, כל מה שאתה צריך לעשות זה כל יום להקדיש קצת בהכשרה שלו, שהוא יהיה יותר מקצועי, הוא ימכור אותו דבר כמוך או אפילו יותר. פוף. אומר לי, תשמע אלעד, אין, אתה גאון, חבל הזמן, האמת, אני מתנצל, אבל אני עכשיו מפה נראה לי שאני אסתדר, אני לא צריך את השירות שלך. אמרתי לו, זה ממש בסדר, תהנה, בתור פנסיונר של סקסס יש לך אחריות לכל החיים, הכל בסדר, לך תן בראש. הרבה פעמים אנחנו מנסים למכור במקום להבין שאנשי המחירות שלנו רק צריכים יותר ידע, להיות יותר מקצועיים. במקום להיות איש מחירות של מזרונים, תהיה יועץ שינה ובאמת תבין בעיות של שינה, ירגישו ביטחון הרבה יותר גדול לקנות ממך. במקום לנסות למכור לייעוץ עסקי, תהיה יועץ עסקי שמציע פתרונות אמיתיים לבעיות שלא חשבת, תהיה איש המחירות הכי טוב בלי להיות איש מחירות. קחו את אנשי המחירות שלכם, תעבירו להם סדנאות מקצועיות בתחום שלהם, של, כאילו של העסק שלכם הכוונה, במקום כל הזמן סדנאות בתחום המחירות, ואני מבטיח לכם שיפור מדהים. אם זה עזר לכם, ספרו לי פה בהערות, אנחנו נתראה בשיעור של מחר, ועד אז אתם מוזמנים לתייג פה מישהו שלא משקיע מספיק בצוות שלו ואתם חושבים שיכול להשקיע קצת יותר, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.